הייתה חדירה, היו חדירות, אין לי מושג כמה, אתם כבר היום מעל 60 נקודות, אבל היו חדירות לכל אורך הגזרה, ויש כאן, האזור שורץ מחבלים. אני עובר ליד צומת רעים, סליחה, ליד הש"ג של היישוב רעים, אני רואה חיילים ואומר להם, מה קורה ביישוב? אומרים לי, יש לחימה בתוך היישוב, איזה יחידה אתם? יחידה רב-ממדית. ומה המצב של היחידה? אני רואה קצין מפויח כולו, הוא אומר לי, יש לנו כבר איזה כמה הרוגים, אני לא יודע בדיוק כמה. אני לא רציתי להפריע לו ולא להגיד לו, רק ללקט קצת שבילי מידע. אני מגיע לצומת T, הזאת של פנייה ימינה לכיוון לי, אלומים, וכמובן מסיבת הלובה. אני רואה שם מפקד אוגדה אחת, עם ג'יפ קל, גולדפוס, אתם מכירים אותו, ראיתם אותו בתקשורת. אני אומר, גולדפוס, תגיד, ראית פה איזה טנק? אומר לי, כן, שמה, אבל הוא גמור. עכשיו, גולדפוס הוא צנחן, הוא נחלאוי, אני לא באמת, לא אגיד לי איזה טנק גמור או לא, אני רק, באמת רציתי לדעת רק רציתי לדעת שאפשר להגיע, שזה שאני מגיע לשם, אני נכנס לשטח שאפשר להיכנס לזה. אמר לי שם, מבחינתי זה מספיק, אני מתכתב לשם, כל כביש 232 הוא לא מלא בגופות על הכביש עצמו, כאן אני רואה כבר גופות של ישראלים, של אזרחים, אז לא ידעתי, אבל היום אני יודע להגיד כאלה שהיו גם במסיבה. מוקם מולקה, אם אני אפתח במילון האישי שלי בחיים, שאני אפתח מוקם מולקה, זו תהיה הסיטואציה הזאת. שוטרים, קצת, הרוגים, הרבה, חיילים לא קשורים לכלום למציאות, ואני רואה כאן על אם הדרך. על אם הדרך יושב תת אלוף אחד, עומד סולומון, הוא מנהל לחימה רמת של עמדת עזה, הוא עם עמד, אני אומר לו עומד, הוא עמד של הטנק, הוא אומר לי כן. מה המצב פה? אני רוצה להגיע לכאן. באמת תקשיב, פה בחורשה, הוא מדבר על החורשה שאיפה שכתוב למילה מסיבת, יש מחבלים, היה כאן קרב עד עכשיו, הטנק הזה גמור, יש שם חייל הרוג, ובזה הסיפור, אני אומר, תקשיב, תחפה עליי כמה שאתה יכול, אנחנו נכנסים לטנק, טנק ממש 20 מטר מהם הדרך מכביש 232. אנחנו, שאלה טובה, זו הרצאה ראשונה אני כשיצאתי ממחנה ישי, אז יצאתי עם עוד קצין לומד בשם דויטש, כאן שכן שלנו גר בחוות יאיר, ואנחנו מתחילים ככה. אחרי זה אנחנו הזה היה גם בני שהצליח להגיע עם איזה טרמפ, ועם עוד קצין שהוא היה גם קצין לומד בשם שמר, בחור שגר בחריש. ובסוף כל אנחנו היה עוד איזה קצין אחד שראיתי שהוא שריונר, אמרתי לו מי אתה? אומר לי אני חונך מצאלים, איך קוראים לך נתן, אתה יודע לנהוג בטנק? כן, כנס. והוא היה איש הצוות החמישי, אבל אנחנו לאט לאט מתחילים לטפל בטנק. הטנק הזה גמור. הוא פתח כמה ארפיג'ים, הוא פתח רימונים בתוך הצריח, וצריך להקשיר אותו. זאת הסיטואציה הכללית. אי אפשר לנסוע בכלל על הכביש, כביש, גם אם אני רוצה לעבור לאנשהו, אין מצב להתקדם, אלה כל הרכבים של המחבלים, תראו אותם בהמשך, כל הפיקאפים האלה, ככה אנחנו מכנים אותם, הפיקאפ הזה זה 10 מחבלים, 5 בפנים ישובים, 5 בבגאז' האחורי פתוח, יושבים, ויש שם ארפיג'ים, נקלעים וכל מה שיש. לרוב מצאנו אותם נטושים עם הרבה תחמושת, דרסנו את הרכבים כמה שניתן, זה בגדול. הבעיה הכי גדולה שלנו בטנק הייתה הדבר הזה, זה רימון, נפל בתוך הטנק, וצריך לפנות אותו, וזה בעיה. על המזל שלי, איך שאני מוציא את הראש מהטנק, אחרי שאנחנו כבר מתחילים לסדר אותו, אני רואה את מפקד יעלום. יעלום זה היחידה שאת ראית, זאת ההנדסה, אני אומר לו, אלי, טוב שאתה פה, יש כאן נפל. הוא אומר לי, מצוין, יש לי פה קצין. נכנס איזה סגן אלוף, נכנס, יוצא, אומר לי, אתה צודק, נפל, אבל זה אני יודע. תפנה. לא, אין לי ציוד. מה אני צריך לך? תעשה משהו, מזלג, מתחיים, משהו, אין ציוד. אני לא, זה
אותו מה הפתרון? הוא אומר, יש לי צוות, יגיע עוד 20 דקות. בשגרה הצוות של יעלום, שאומרים לך עוד 20 דקות, לך תישן צהריים, תאכל, תקום, אולי יגיע. ביום כזה אין מה להגיע. דויטש ואני מתחילים להתווכח מי ירים את הרימון, אז הזכיר לי, אמרתי לו באיזשהו שלב, הוא אומר לי, לא, אתה יש לך ילדים, טה-טה-טה. אמרתי לו, תגיד לי, מה זה פה, יבני המקדש, ניפגש באמצע, לא אתה, לא אני, יאללה, תתקדם, צא החוצה, אתה ילד צעיר, הצלחנו להוציא את הרימון החוצה. יש לי סגולה טובה, אני רוצה ללמד אתכם, לא ידעתי, אמרתי את זה באותו יום, אלה 3 הפסוקים שאמרתי, זה מה שידעתי בעל פה, זה ככה פסוק לפסוקו, ככה הרימון הזה יצא החוצה, לא התפוצץ, והכל היה בסדר. חוץ מזה, היינו צריכים לפנות מהטנק חייל עמוק בשם אריאל אליהו, זיכרונו לברכה, שגם לא יודע, בדרך נס, הטנק הזה נשרף, בפנים כולו כל הפגזים, שחקו רימון, חלק מהם התפוצצו, אני לא יודע איך הוא נשאר שלם, ראינו את הפאות שלו, הדבר היחיד שאמרנו בדויטש, בוא נפנה אותו, אתה תשתדל לא להסתכל על הפאות שלו. הוא היה מת כבר, יש דברים שברבות השנים אתה לומד מה להסתכל, מה לא להסתכל, יש פרטים שלא כדאי ללקט, יש פה אנשים מנוסים שהם בעצם מטפלים בכל הדברים האלה, יש לי מלוא הערכה אליהם, אבל זאת הסיטואציה שבנו. אנחנו מצליחים להכשיר את הטנק, זאת אומרת שהוא מצליח לנסוע והוא גם יורה בדרך כזו או אחרת. מי שפה טנקיסט, כל הפגזים שירינו ביומיים הבאים, היינו צריכים לשים צינור מעריך על הסדן, להנמיך אותה, ככה היינו קופים סדן, ואותו דבר מלמטה, להגביה אותה, כי כל המערכת הייתה בפנים תפוקה. לא יודע, הרבה תקלות, אני לא יודע לקרוא. אני מצליח לעלות בקשר חוץ מול חיים. חיים הוא מפקד החטיבה. אני זוכר שאנחנו חברים, אני אומר לו, חיים זה ניסים. אני על טנק, איפה אתה צריך טנק? ברעים או בבארי? הוא אומר לי, סע לבארי מהר, סע לחדר אור. השאלה שאני שאלתי אותו, ולמה אנחנו ממש התעקשנו על הטנק הזה, אני טנקיסט, א', זה מה שאני יודע לעשות הכי טוב. 2, אין מה לעשות. ביום כזה, אני יודע כמה טנקים מפוזרים בשגרה בקו, כשחודרים אלפי מחבלים פנימה, אתה צריך איזה מכפיל כוח כדי להפוך קערה. ומכפיל כוח בסיטואציה כזאת, טנק, מסוק, עוד הרבה דברים אחרים, אבל כל מכפיל כוח כזה הוא קריטי ממש, גם אם הוא מכפיל כוח קודם. לכן ממש התאבדנו על הטנק הזה כדי להכשיר. הוא היה לנסוע לבארי מהר, אני שאלתי רעים, כי אני קרוב לרעים. לנסוע לבארי זה 7 קילומטרים, מי שמכיר דרך השדות, צריך לחצות את נחל גרר, מי שרוכב אופניים מכיר את כל האזור הזה. והגענו בסוף לבארי, לקח לנו חצי שעה, הכל בטלפון. יש מפות, נאפס, אני מסתכל בטלפון, מנווט לבארי, אני אומר לבני, בינתיים בני תקשיב, אתה מחד שהחטיבה שלמה להזיז, תהיה פה בתתן, תזיז את החטיבה בטלפון, אני מפקד על הטנק בינתיים. ואנחנו מתחילים לנסוע לבארי. אנחנו מגיעים לבארי, הנקודה הראשונה, איך אתם רואים למטה, בתחתית המסך, נקודה אחת, זו הנקודה הראשונה שבה אנחנו נתקלים, זה במטעים של בארי. אנחנו חוטפים ירי, אני לא מרגיש בכלל, אני עם ג'אנטקס, ג'אנטקס זאת קסדה עם אוזניות על האוזניים, ואני לא מרגיש בכלל בירי. בני הוא רק עם קסדה, בלי אוזניות, והוא אומר לי, ניסים, יבוא אליי. אנחנו מאיפה? אני מצד ימין, מתוך המטעים. אנחנו אחרי כמה שניות רואים עוד פעם פיקאפ של האויב, אני מבצע ירי קצר גם לרכב וטיפה לכיוון המטעים. למה טיפה? אין לי מושג מיד. אני לא יודע אם זה כוחותינו, אני לא יודע אם יש שם חיילים מול אויבים. אני יורה מעט כדי לא להרוג את מי שאני לא צריך, וגם מה שמעניין אותנו, יש לנו משימה אחת עכשיו, אני כבר מבין אותה, נפל לי הסימון כבר בשלב הזה. השעה 4. המשימה שלנו להיכנס לתוך היישוב. לתוך היישוב, וזה מאוחר, שאלה במקום, זה מאוחר. מתחילת ההשקפה, 6:30 בבוקר, עד לבארי, כוחות ראשונים שמגיעים זה באזור השעה 12:30, יש שם בעיקר עד אז מעט חיילים, ראיתם את התחקירים כולכם בטלוויזיה, של שלדג וטיפה.
וכוחות המסיביים הראשונים שמגיעים זה כוח של הימ"מ, של חורשי, עכשיו לצידי ולא ידעתי בשלב הזה כמובן, זה ברק חירם והחפ"ק שלו, ועוד איזה ליכוד של כמה אזרחים, אלחנן, וכמובן שאף אחד לא יודע על אף אחד בשלב הזה. לי אין שום תמונת מצב, אני יודע שאני הולך לחדר אוכל של היישוב, אתם היום כבר יודעים כולכם להגיד, לא היה שום דבר, היה מרפסת של פסק, אבל בחדר אוכל לא היה. אנחנו נכנסים ליישוב, והקרב הראשון שאליו אנחנו נכנסים זה הקרב באזור הזה, אני בלי פוינטר, סליחה, זה הבית של פסק. למה אנחנו מגיעים לפה? כי אמרו לי להגיע לחדר אוכל. החדר אוכל זה פחות או יותר מה שאני רואה במפה שיש לי בטלפון, אני חושב שזה המבנה הזה, מה שישב מימין לחץ, ככה אני מדמיין את החדר אוכל. אוקיי, זה נראה לי חדר אוכל, בטטה, בוא ניסע לשם. אנחנו פעם ראשונה עם הטנק מתחילים לדרוס את הגדר של היישוב, כאן, גדר נופלת, אני רק מזהה למעלה טלטלית, איזה קונצרטינה כזאת, ולא בא לי שהיא תסתבך בזחל, גם ככה הטנק הזה מוטלאי על טלאי, ואני מחליט להגיע מפינה אחרת, אני מזהה שער של היישוב, פחות או יותר נמצא כאן, נכנס למפה הזאת לא מעודכנת, זה הרחבה של היישוב, נכנס, רואה כאן מיד 3 רכבים, פיקאפים אחד אחרי השני, 3 רכבים זה 30 מחבלים לפחות, כמו שדיברנו מקודם. אני אומר את זה עכשיו, אני אז לא ידעתי להגיד את המשוואה הזאת. ואנחנו דורסים אותם, כמו כל הרכבים שדרסנו עד לשם. אנשים בפנים? לא. מפוצצים נשקים, מקלעים מקובעים על הקשת האחורית של הרכב, הפיג'ינים ומה שצריך בפנים, אנשים מחבלים, אבל דורסים את הרכבים. זה נתון קריטי, אני לא ידעתי את זה עד לפני חודש, אבל כל הקרב הראשון היה חפ"ק שלם, גם של השב"כ וגם של הימ"מ, שישב, ובשלב הזה המחבלים, אני רגע עושה לכם ספוילר, מי שלא מכיר את הפרטים, כאן בכל המתחם הזה סדר גודל של 50 מחבלים, שאוספים מכל הבתים האלה את האנשים, כמה שהם יכולים, לבית אחד, כדי בהתחלה לחטוף אותם, וברגע שהם רואים את הטנק שנכנס ברכבים, אז הם מדרכים בקשר רחו אל סיירת, הרחוב רכבים, והם מקבלים הוראה מהמפקדה שלהם בעזה להרוג את כולם ולהתאבד, מה שנקרא לעשות מבצע התאבדות, וכמה שיותר אנשים, זה אף אחד לא יודע כמובן, רק בתחקירים שלנו. אנחנו מגיעים לצומת הראשון, הצומת הראשון זה הצומת הזה, אחרי שעברנו את הרכבים, ממשיכים לנסוע על הכביש, ברגע שאנחנו מגיעים לכאן, בום, יהיה ראשון על הטנק, רוצים איזה מטען הצמדה פה RPG, אנחנו לא יודעים מה זה היה, אז אנחנו קצת תמונות של הטנק, ואני מבין שהאזור הזה נשלט על ידי רכבים, אנחנו מיד מחלצים אחורה ועושים איזה סיבוב היקפי ומגיעים ליד הגג האדום שאתם רואים בקצה התמונה למעלה. שם פעם ראשונה אני רואה חיילים, בוטס און דה גראונד, אני יורד מהטנק, אני רואה שהם מדים מוזרים כאלה, משטרה, ימ"ס. למה אני אומר את זה? הם עם טנק לא יודעים מה. אז אני, לא, ברוע מזלם, הם עושים פעולות בלי טנקים רוב חיים. אז אני אומר להם, שומעים, אני מפקד טנק, זה טנק, אני אעזור לכם, אני אסייע לכם, תנו תמונת מצב. הם מעלים איזה שדכן אחד על הטנק שלי, מישהו שידבר בחדר המשטרתי ונתחיל לעבוד, ואחרי רבע שעה אני רואה שלא יצא מזה שום דבר, וזה לא מתפתח לשום כלום. ואני אומר לקצין שהורדתי כדי שהשדכן יעלה, אני אומר לו, שמר, בטלפון. אני לו, שמר, תקשיב, תמצא שם מישהו, או שאני ארד עוד פעם מהטנק, תמצא מישהו שיש עם מי לעבוד, בוא נתחיל. לא יכול להשתולל כאן, לראות לכל כיוון, אני לא אעשה את זה כי אני לא יודע מה תמונת המצב בכלל, ואני לא יודע כוחותינו, לא יודע האויב, לא יודע כלום. והוא משדך אותי לבחור שהוא השדכן של הימ"מ. בחור בשם אמיליו. אני שם את הטלפון מתחת לקסדה, אמיליו אומר לי, תקשיב, אנחנו באירוע משא ומתן, ויש לנו כאן מחבלים, מצרים בבית, אני צריך את הטנק
תפחיד אותו. אבל תגיד, אתה בטוח? ולי, כן, כן, אני בטוח. אני פותח רק סוגריים, אני מאוד מתפלא על מה שהוא אומר. מה אתה מדבר איתי? משא ומתן, איזה משא ומתן? אני עד נקודת הזמן הזאת, ואני חדש פה באזור, ראיתי 10 גופות ו10 רכבי אויב. זה לא משהו שבא למשא ומתן, זה משהו שבא לרצוח ולהרוג ולחטוף, זה לא שום דבר אחר. אני מתרעם על מה שהוא אומר, אבל הוא מחזיק תמונת מצב, אני לא. ואני מתחיל להתגלגל איתו. אנחנו מתחילים תנועה על הציר הזה. הציר הזה ילווה אותנו ב3 שעות הקרובות. כאן, עד לנקודה הזאת, אנחנו הלוך, חזור, מקצה המסך למעלה עד לשם, 50 מטר בערך או יותר, הלוך, חזור, הלוך, חזור, ככה ב3 שעות. מה שאנחנו מכירים, מה שאנחנו יודעים, יש בית, יש פה מחבלים, יש בני ערובה, צריך ללמוד עליו, כדי להפריד את המדינה. הירי הראשון שאנחנו מחבלים, הירי הראשון שאנחנו מבצעים הוא ירי בטעות. הוא ירי לא למקום הנכון. הוא ירי בכלל על בית אחר, בית של משפחת בן עמי, וכאן, הירי מבוצע לכיוון הרצפה, זה נקרא הירי לחיבור קרקע מטרה בשפה המקצועית, ולשם אנחנו יורים. והוא אומר לי, הכל בטלפון, אומר לי, לא, לאן ירית? לאן שאתה אמרת. אומר לי, לא, לשם, ואיך שהוא מסיים את זה, אני חוטף RPG שני מתוך הבית. מתוך הבית שעליו הייתי כן צריך. ו-RPG זה בא תמיד עם סחורות ארוכים של קלאץ', זה כמו צ'יפס, זה בא עם גולמנה. זה תמיד קיים. כל הזמן ראש בחוץ, אני לא יודע להילחם כל כך טוב עם ראש בפנים, בטח לא במקומות צפופים, אבל כשאני אומר לך ראש בחוץ זה לא מרשלנות, זה מקצועיות, כי כשאתה מנייד את הטנק, כשאתה בתנועה לרוב הטנק לא פגיע. אם אתה סטטי ואתה עומד, אתה מיד צולל. כשאתה הטנק בתנועה, זה גם מאוד מאוד קשה וגם מאוד מאוד מפחיד לעשות. אבל אני מודה שזאת הפעם היחידה שהייתי, אחת הפעמים שהייתי מוגבל בירי, ואז אתה צודק, אתה כמה שיותר נמוך עומד בכיפה, מבצבץ מה שאפשר, לא עומד מצד יום העצמאות 67 בתל אביב וירושלים, אתה עומד סולידי. אני מחלץ לאחור, אנחנו מדברים עברית, זה קשה להכווין ימינה, שמאלה, מה הבית הנכון המדובר, ואנחנו מתקדמים שוב. הפעם אנחנו מדברים על הבית הנכון, אנחנו מדברים שוב לכיוון קרקע מטרה, יש מדרגה בין הכביש ובין הבית, אנחנו לא יודעים, אבל בשלב הזה יש כבר 6 בני ערובה שנמצאים מחוץ לבית. ושם אנחנו יודעים 2 פגזים, לחיבור קרקע מטרה, והפגז האחרון, אני עושה לכם סליחת ה... זה הבית של פסי. זה הבית של פסי. זה הקרב על הבית של פסי. הפגז האחרון שמבקשים מאיתנו לראות, כבר עוברות 2.5 מתחילת אירוע, זה לגג של הבית. אנחנו יורים לרעפים. הרעפים מכסים את הקומה השנייה, אנחנו בעצם יורים לקומה השנייה מבלי שאנחנו יודעים, ושם הפגז. בשלב הזה אומרים לי, תשמע, סיימנו איתך. המשך האירוע הוא שהצוות של הימ"מ מסתער על הבית. אני מספר עכשיו את הסיפור של כל הלילה, ממש בקצרה. מסתער על הבית. כל הלילה? כן, זה כבר חושך. חושך מוחלט. הוא מסתער על הבית, במקצועיות שלו, הוא מגיע בהתחלה עם רימון הילד, אחר כך עובר ברגע שהוא חוטף אש ממש, הוא על הצפנות של הבית, והם חוטפים אש. אחד המפקדים שמובילים את הכוח שם זה ארנון גמורה. והם על הבית עצמו שומעים את הצעקות של הילדים, יש שם ילדים בבית הזה של בעיניי. בשלב האחרון הם כבר שומעים צרור אחד ארוך, זה שקט, זה צרור שהרג את מרבית השבויים בבית, והם מסתערים פנימה, מצליחים להינצל מהבית הזה 2 אנשים, עדי דגן שהייתה בחוץ, נכון, אישה, בעלה, יכול להיות שהוא נהרג באחד הרסיסים של הפגז שלנו, ואחת שהיא
ניצלה לפני כן, שהיא יצאה עם חסן, זה היה מפקד החוליה, החזיק אותה, אנחנו רואים אותם יוצאים, זו התמונה הראשונה שלנו, אנחנו רואים בן אדם עם תחתונים, מחזיק אישה, מוריד את התחתונים שלו וחוצה את הכביש. עכשיו אנחנו בלי קשר, אנחנו לא יודעים מה אנחנו רואים. מה שאנחנו מדמיינים, מדבר איתכם 3 שעות קודם, סליחה שאני מעצור בשוק בזמנים, אנחנו אומרים, טוב, הנה יש כאן זוג אנשים שהצליחו להינצל. לא היה לנו מושג שזה מחבל, שהסגיר את עצמו, וכל הסיפור הזה, אתה לא באמת מבין תמונה. זה התמונות מהאזור. אני גיליתי את התמונות האלה רק מפריע לאחרונה. מסתבר שנתן, הנהג, ניתן נהג, אין הרבה מה לעשות. יש זמן פנוי, נגיד ככה, אז הוא מצא נכון לצלם. וגם התותחן. אז זה כוח הימ"מ שנכנס בהתחלה בחסות הצבע לבן. מה שאתם רואים בתמונה זה ניצולים, למטה בתמונת ראיית לילה, זה ניצולים שהם מובילים על אותו ציר שדיברנו. אני עולה בקשר מול ברק חירם. ברק חירם פגשתי אותו על הרצפה, אני אומר לברק, תקשיב, אני דן ביישוב, אני לא מנוצל. זה כוח אש עיקרי שיש כאן, תנצלו אותו. ואנחנו קובעים איזה תדר שאנחנו מדברים בו. אני עולה בקשר והוא לא, אני אומר לו, ברק, תקשיב, אני סיימתי פה באזור הזה, בבית 413, תן לי את המשימה הבאה. שולחים אותי החוצה, לצאת מחוץ לבארי, אומר לי, תקשיב, יש עוד טנקים שאמורים להגיע, תמשוך, תכניס לי אותם פנים. אני יוצא החוצה, אני רואה מ"פ, אני אומר לו, איפה הטנקים שלך? הוא אומר לי, אחי, תגיעו עוד 3 שעות לפחות במובילים ברמת הגולן. אמרתי לו, הבנתי, חושך כבר, אני יורד ברגל לחפש אמצעי ראיית לילה, כי הפנסים לא עובדים בטנק ואין בטנק אמצעי ראיית לילה. פתחתי את כל הרכבים כדי לגנוב איזה אחד, לא מצאתי הרבה דברים, אבל אמרה לא. ואז אני רואה יחידה עוקץ, אני אומר להם, אפשר אמרן זה כמו תפילין, בסדר? זה בבת עינו של... הוא לא נותן את זה גם אם תמכור לו כליה, דבר כזה. אבל לי לא, אמרתי להם, תביאו לי בכל אופן, ואחרי שבוע הם מנסים להשיג אותי, תחזיר לנו את האמרן, אבל היה לי עינית, אמרה לי באותו דבר. הקרב השני, הרב אומר לי, תקשיב, יש לנו קרב בגני הילדים, יש מחבלים שמתבצרים, זה סטריט, מה אני אגיד לכם? קלנועית לא נכנסת שם, אבל זאת הסיטואציה. כאן יש כניסה, אתם רואים בתוך כל הסבך יציר הזה. כאן יש טנק של מאירית, כבר הגיעו טנקים של גדוד 53 בצהריים. אנחנו נכנסים בשני הסטריפים האלה, בלילה שלם, הלוך, חזור, שזה מה שאנחנו רואים מול העיניים. ואחרי כל ירי כזה, סיירת מטכ"ל עוברת את הטנק ומנסה להיכנס לתוך גן הילדים שמולנו, טווח הירי הוא כלום, כמו ממני להכיר לימוד. זה טווח של 15 מטר. וכל פעם שאנחנו יורים, הם חוטפים, הולכים אחורה. אנחנו לא רוצים לדבר בקשר, זה בצעקות במסדרון האחורי, אבל זה מה שקורה כל פעם, ובאיזשהו שלב אנחנו עוברים לפגזים. בסיטואציה הזאת, אנחנו לילה שלם, ככה ברוטינה. נקלעים פגזים, אבל שיש שם ביישוב הזה, הוא יישוב צמוד גדר יחסית, יש הרבה מאוד ממ"דים. ותחמושת מסוימת, כשאתה קרוב לבית, היא לא נדרכת מספיק כדי לחדור את מה שהיא צריכה לחדור. אף אחד לא תכנן תחמושת, לראות מתפקלים כאלה קרובים לתוך יישוב. זאת הסיטואציה. לילה שלם, אנחנו רואים אותם פשוט כל פעם כשהם נכנסים, כי יש מחבלים במקום. הפגזים שלנו לא הורגים אותם, הם מנסים להיכנס לתאר את זה, אחרי כל מכת אש שלנו, הם עדיין פה. בריטואל הזה אנחנו לא באמת מבינים אם הרגנו אותם, אם לא הרגנו אותם, אבל מגיע הבוקר. אנחנו 6 בבוקר, ונגמר לנו כמעט הדלק, וגם קצת חלק מהתחמושת, ואנחנו עולים בקשר, 2 הטנקים, מאירי ואני, מול ברק, תקשיב, אם אין מתדלקת, אנחנו פשוט נדומם פה. ולדומם שם זה גם לתקוע את כל היישוב.
אנחנו יוצאים החוצה על הדלק האחרון, איך שאנחנו מגיעים לליבת היישוב, כאן מדומם. ואז בבוקר, איך שאנחנו נעצרים, חצי שעה אחרי זה, מתדלקת, לא מרפלת. שני חבר'ה פה מהיישוב, חן ציון ושם, גופר, נכון? חן ציון וגופר, אני אומר מה אתם עושים פה? אנחנו בגדוד 53, בפלוגה לקטנה, אבל תקשיב, אנחנו חייבים לדלג, אני רק בקשה אחת, רק אל תגידו לשירי שאני כאן. הכל רק לא זה. עכשיו, אני עשיתי טעות של ביטחון מידע באותו יום, כי באותו יום גיסי כותב לי, הוא גם במערכת הביטחון, אומר לי, מה איתך, הכל בסדר? זה כבר יום ראשון, כן? אז אני אומר לו, כן, הוא אומר לי, איפה אתה בן? אמרתי לו, אני בבארי. לא כמובן. כי עד אז, בוואטסאפים, אני זה, אז שיר קוראים לזה, איפה אתה? אני במפקדה בבאר שבע. עכשיו, מה הטעות שלי? שהשארתי את הוואטסאפ פתוח על המחשב. אבל למדתי, מלחמה הבאה זה לא יהיה. ובבוקר, אנחנו פותחים עיניים, לא באמת קולטים שאנחנו, זה גן ירק, מי שהיה שם. זה מקום יפהפה, היה. ולהיות עם טנק, לרדת בבוקר, ביום ראשון, אחרי שבת, שמחת תורה, ולשפוך את ההשפעה של כל התרמילי מד שירית כל הלילה, זה לא סובב כבר, זה אין לי עליו. אבל זה מה שאנחנו רואים מול העיניים. זה הטנק שמולנו, זה הטנק, זה הטנק של מאיר, הוא נלחם איתנו, אבל אני לא יודעת מי זה מאיר. זה מילואימניקים, גם כן חיילים של גדוד סדיר, נראים איך שהם נראים, חצי ב' ואנחנו מתדלקים ועוברים למשימה הבאה. אני עולה מול ברק, ככה סתם זה כמה תמונות מאיך נראה הטנק, מה שהוא חטף, גם קליעים, גם ירי של נונטטים, אבל אני עולה מול ברק ואני אומר לו, ברק, מה המשימה הבאה? מי שמדבר איתי בטלפון זה שטחן, קוראים לו אמיליו, לא יודע מי הוא, מה הוא, אבל אני שטחן מהכוח, אתה עושה מה אני. הוא במראה שלו. הוא מתדרך אותי. יש שלב שאני גם פוגש את ברק וגם הוא מדבר. בגדול התדריך הוא אותו תדריך. כמה שפחות נזק, שזה אומר לבחור את הפגז הכי פחות קטלני, ולא לראות על הבית עצמו, לראות לפניו, וכשצריך גם על הגג, אבל זה לא משנה לתוצאות האירוע בכלל. הקו הבא, המשימה הבאה שאנחנו מקבלים זה ללכת על הרכבות. זה נעורים, זה כמו מי שגדל במושב, בקיבוץ, חדרים אחד אחרי השני, רכבת כזאת, וככה זה נראה. זה צמד הבתים הזה במרכז התמונה, שתי בתים, מתוך התא של נתן, מהאפיסקופ של נתן זה נראה ככה. כדי להגיע לשם, אנחנו צריכים להיכנס בתוך כל הסבך הזה, רגע, טייס לא, אז אני לא כזה מדויק עם העבר, אבל כאן, כל העצים האלה זה עצים בני 40 לפחות, עצי ענק, צריך לנגח אותם ממתן, כדי להגיע לזווית שאנחנו מצליחים לראות לתוך כל חדר באופן בודד, כי הכוח שעובד איתנו הוא כוח של דובדבן, פלגה ברודה, מפקד עליה נדב בילו, והשיטה זה שאנחנו יורים לתוך כל חדר, כל חדר מוביל לשני חדרים פנימיים, אנחנו יודעים להגיד את זה למפרע, ואחרי שאנחנו יורים הם נכנסים ומתארים פנימה, הורגים מחבלים ומנסים להציל מישהו. יש להם מידע שבאחד החדרים, מתוך השמונה האלה, יש מישהי אחת שהיא נקודה בפנים, והם יגישו. זה כבר החפ"ק של ברק, בשלב הזה, שהוא מחלק את הכוחות ואת המשימות, הוא מצליח גם לדבר עם התושבים שעוד יכולים. והם מסתרים אותי על החדר הנכון שעליו אסור לנו לראות. אנחנו עוברים חדר, זה נראה ככה. זה הגג של
מרפסת של כל חדר, זה החיילים של דובדבן, מתנסים אחד אחד. זה כשאנחנו נמצאים מול הרכבת השנייה, ולפני שאנחנו מגיעים לרכבת השנייה, הפגזים שיש לנו זה רק חצבים. חצב זה פגז טרמוברי, הוא הרבה יותר קטלני, אבל מ-15 מטר הוא רק עושה פציץ, ולא מאוד. היא מדווחת להם שהדלת שלה נעולה, שהיא לא מצליחה לפתוח את הדלת. אני מציע להם שאני אגיע עם התותח, ואני אתקע עם התותח בתוך הדלת. התותח מגיע, פותח את הדלת, היא מצליחה לצאת, ומחלצים אותה החוצה, ואנחנו ממשיכים לרכבת השנייה. הרכבת השנייה, שוב, כמו שהיה לנו בלילה עם סיירת מטכ"ל, הם מנסים להיכנס, ירי מסיבי בתוך החדר, ולא משנה כמה פגזים, אנחנו מדברים כבר על השעה 12 בצהריים, 11-12 בצהריים, ולא משנה מה, הם חוטפים אש מבית. אני קצת מתעצבן, או קצת רוח בשלב הזה, ואני אומר, תקשיבו, חבל על החיים שלכם, תמתינו פה, מילו, תמתין פה, ספי, זה האיש קשר שלי, זה רואה פעם בחוץ שלי, אני אומר, ספי תקשיב. אני זוכר שראיתי D9 בש"ג של בארי אתמול בלילה, אני אלך להביא D9, נעשה סיר לחץ זה תרגולת שבה הבולדוזר מפיל את הבית, גם חברים אמרו בדרך כזו או אחרת. כשאני יוצא החוצה, אני פוגש את ה-D9, הם אחרי לילה שלם, אני לא ידעתי, לילה שלם הם עבדו בבית של פסי, אחרי זה, כשאני עזבתי אותו עם הימה. ואני אומר לו, תשמע, אני צריך אותך, אני רואה בן אדם כבוי לגמרי. כבוי מת מהעייפות, וכולנו כבר לא ישנים כמה שעות טובות, אבל גם... אני אומר, תקשיב, אני אלוף משנה, אני צריך אותך להפיל בית אחד. כך יש לי קשר נייד, אני מדבר איתך, רק אני מדבר. קח את הקשר, היה לי קשר שחתמתי עליו במחנה ישי, תחזיק אותו, לי קוראים ניסים, אני אגיד לך בדיוק, אני אצביע לך עם התותח איזה בית, אני שומר עליך, אני יורה מה שצריך, אתה רק תחזיק את הבית. ואני מוביל, כמו תירס חם, הוא נוסע אחריי ביישוב, ואנחנו מגיעים כמעט לבית, פתאום, תציל איזה מישהו. תציל אותנו, אנחנו פה במרפסת קומה שלי. אני לא יודע כל כך מה לעשות. מילו מחכה עם 6 מחבלים, חשבנו על 2, אבל איזה... גילינו שזה 6 מחבלים בתוך הרכבות, והוא צריך שאני אציל אותו, והוא הסיבה שאני פה. סליחה. אז עשיתי מה שכל ישראלי עושה כדי לפתור בעיות מורכבות מהר. אמרתי לו, 5 דקות אני בא. 5 דקות, אני עושה לו ככה מהצריח. 5 דקות אני בא, והוא הבין אותי איכשהו. אזרח. הגענו לכיוון חזרה לרכבות, המדינה היא מתחיל להוריד את הבית, מוריד. בשלב הזה כמובן מילו מחכה עם כל הצוות שלו במערב, שהיא מחבלים יוצאים החוצה, תופר את כולם, וכך היה, 6 מחבלים. ברגע שהדינאי מחץ עליהם את החדר בטון, הוא פשוט פיסח את כל הבית רק שתבוא רק הממד משם. וברגע שהוא מתחיל לגעת בממד, הם יצאו כמו עכברים, 6 מתוך החלון, ומילו תפר את כולם, וסיימנו את הקרב. אני חוזר לש"ג בארי, ואני בא לקבל משימה אחרת. אני ברור שאמרת. אתם צודקים, שכחנו. 5 דקות, זה הכל. בדרך הזאת אנחנו עוצרים, והצוות של מילו וספי, אני אומר להם, יש לנו משימה בדרך לש"ג, אלה בתים, ירדנו למטה, אספנו את האנשים האלה מהבית, זה מאוד בית, בינתיים ברק שלח לנו כמה רכבים ממוגנים, העלינו את כמה משפחות שהיו שם רכבים ממוגנים, ובשכונה הזאת חיבצנו. יש עוד קרב אחד, ובזה אני אסיים את הסיפור על בארי, כי אני רוצה להשאיר גם כמה דקות להמשך המלחמה, זה לא פחות חשוב. אנחנו, המשימה הבאה שלנו, לא קיבלנו אותה מהר, כי בינתיים כשהגענו לש"ג תחילה שריפה בתוך הצריח, הטנק הזה היה,
כמה התקפות, ואחד הכבלים פשוט היה חשוף. אז התחילה שריפה בצריח, פרקנו על זה מטח, זה לא כל כך חזר, ראינו שם חוליה טכנית, קראנו לה. הבנתי שזה לא הולך להתקדם, הלכתי לטנק של מאירי, אמרתי לו, מאירי, מה העניינים? תרים את השכפ"ץ, אני רואה שאתה סגל, נעים מאוד, אני אלוף משנה, הטנק שלך שלי, תזוז. לקחתי לו את הטנק, הוא אומר לי, אבל אני רוצה להיות לך, אמרתי לו, אתה יכול להיות טען, בבקשה, תהיה טען. החלפנו, זה צוות אחד, נתן היה חייב לברוח כבר. המפקד שלך, איפה אתה? החלפנו. המשכנו להילחם, הגענו, המשימה הבאה שלנו, אנחנו מדברים על 4 בצהריים, זה הבתים של ה-500. אנחנו מגיעים לכאן, אני מגיע בסיבוב רחב בתוך היישוב, אני אומר בסיבוב רחב כי יש כאן גדוד שלם. מה שאני רואה בשלב הזה, הוא לא פחות זה ומתסכל כאחד, כי כל שכונת הקרן, השכונה הזאת שאני רואה משמאלי, כל השכונה הזאת עולה באש, כולה שרפה, ב4 בצהריים. ואז אתה מבין שאתה נלחמת בצד המזרחי של היישוב, לילה, בוקר שלם, זה לא עוזר כלום. כל הצד המערבי הוא לא נשחק בלילה הזה. ואנחנו מגיעים לאזור של ה-500, זה העיגול הזה פה למעלה. יש כאן המון כוחות כבר, אנחנו מדברים על יום ראשון 4 בצהריים, יש כאן גדוד 890, יש כאן טנקים מחטיבה 10 מילואים, זה טנקי סימן 3 שהגיעו מצאלים. ואני מנסה לפלס את דרכי, אני תחנה בקשר, קוראים לי ניסים בקשר, אז אני מצליח להיכנס. אני מצליח להראות שם מחבל אחד, בוודאות אולי עוד אחד, אבל יש שם ברדק שלם, ואני אומר למג"ד, עזוב, אתם לא צריכים, יש כאן יותר מדי כוחות. ואני אומר לברק, תקשיב, תן לי משימה אחרת. הוא נותן לי עוד משימה לעשות סריקה באזור גן המשחקים הזה, שם איזה מיגונית שהיה צריך לבדוק שאין שם אנשים שמפחדים. בדקנו, לא מצאנו. ובשאר הערב אנחנו עושים סריקה יחד עם כוח דובדבן על כל החלק הדרומי של היישוב. ב8-9 בערב אנחנו מגיעים לש"ג, אחרי יומיים. ותמונת המצב של סגת שליטה בבארי. בארי זה כמעט אחד היישובים הכי מורכבים, יותר מורכב ממנו לדעתי היה כפר עזה, שם לקח עוד 24 שעות, אבל סגת שליטה, והם אומרים, הלילה אנחנו נכנסים להקפאת מצב, לא מזיזים כלום, אני מחזיר את הטנק למאירי, ואני אומר לברק שאני חובר לחטיבה 401, חטיבה 401 מקבלת פקודה, להתחיל להיכנס לטיפול לעזה. אז אנחנו רק ערב 8 באוקטובר לא ידענו שניכנס רק ב-27 לאוקטובר, 3 שבועות. אני באותו ערב מתיישב, שחור יותר ממה שאני בדרך כלל, במחנה עמנואל בג'וליס, מקבל פקודה יחד עם חטיבה 401, איך מתמרנים לתוך עזה. זה קרה 3 שבועות מאוחר. זה שטחי הכינוס באזור מבקיעים. התמרון לתוך עזה, אני עובר לחלק השני, אנחנו נדבר עכשיו על התמרון. זה אני אתן כמה, שזה מבחינתי כמה לקחים שחשוב וזמן לשאלות. הכניסה הראשונית היא דרך הים, אנחנו לפנות בוקר נכנסים לשני טורים ארוכים, חטיבה 401 מובילה ביחד עם חטיבת פיראטי. מי שמכיר את האזור, זה הכניסה לתוך אזור בית לאיה אל התטרה, אבל הכי מערב השש, יש לנו טנקים שנוסעים על החוף, כמו שאתם רואים, על קו הים. ככה מבקיעים את הכיוון פנימה לתוך הרצועה. לוקח לנו סדר גודל של 3 שבועות עד שאנחנו מגיעים לצבעים כאלה. זה כבר אזור של שתי, זה אזור בנוי, שתי בערב, עיר לידה, יש מנפי, הוא ממש צפוף, אבל זאת הלחימה. אני חושב שהחידוש הכי גדול שיכולנו לחדש בשלבים האלה של המלחמה זה רק כדי לסבר לכם את האוזן, התוכניות האופרטיביות שלנו בצבא לפני המלחמה נעצרו אחרי 3-5 קילומטרים לכל היותר. כשאני הייתי קצין אג"ם, חטיבה לפני סדר גודל של כמו עשור, היה 7 קילומטרים. פעם לא דמיינו, שפילטטנו.
זה כן, זו נקודה חשובה, עניין. אבל אף פעם לא חשבנו שזה יקרה שנתמרן על לב העיר אז. גם החמאס פחות חשב. זה בעיקר מתבטא בהיערכות שלו. איך נראה, באיזה תחום עיקרי ממש. החידוש הראשון, ש-401 הייתה צריכה לחדש במלחמה, זה רק קדימה. האירוע הראשון שתופס אותנו זה אירוע הנמר, 11 הרוגים, בתוך נמר של גבעתי, נמצא אצלנו בצקה, אירוע קשה. אנחנו עומדים בין הגמש הפיקוד, זה מפקד החטיבה, אני מלווה אותו כל המלחמה, בשנה הזאת אני אמור להיות סטודנט, וזה הדבר הכי טוב ויעיל שמצאתי לעשות, ואנחנו עומדים בנגמש, ועכשיו זה ממש נקודת מבחן לכל צה"ל. למה אני אומר את זה? כי אתם צריכים להבין, כל המלחמות, ואני חוויתי אותם ב-23 שנים האחרונות, כל המלחמות שחווינו בשנים האלה, כל אירוע גרנדיוזי שהיה, או עצר אותנו, או השהה אותנו קשות. אפילו אם זה היה בצוק איתן, פצמ"ר בשטחי כינוס שנופל על כמה חיילים, חטיבה 7, אפילו אם זה חייל שנהרג מגדוד נחל ב-401 בצוק איתן, ויש לי עוד דוגמאות, אפילו בלבנון השנייה עם 3 חיילים, בפלוגה ל' מגדוד 9 שנהרגים בסלוקי, הקרב כמעט ונעצר. זה אפשר להגיד זה טוב, אפשר להגיד זה רע, אבל זאת הסיטואציה. אנחנו בום 11 הרוגים בבת אחת, כאלה במצב שרובם אי אפשר לזהות בכלל. ועכשיו מה עושים? ומה שבני עושה, זה נהל קדימה מהר, כמו שאנחנו אומרים בשריון, רק יותר רחב, נותן פקודת אש לחילוץ, ושולח את החטיבה כזאת. וככה כל פעם, כשאנחנו מגיעים לקו המוחברת, שזה פעתי שתי, אנחנו וגבעתי שנמצאים משמאל לנו, אנחנו מדברנים דרומה, כל פעם שנתקעים, יש איזה אירוע, אין בעיה, יש פתרון, רק קדימה. זה החידוש שצריך לחדש. זה לא נכון תמיד. זה נכון אם אתה מבין שהמצב שאתה צריך לחדש במציאות זה לפרוץ קדימה. זה היה החידוש העיקרי שהחטיבה הזאת עשתה לו. וכל פעם שהיה צריך לתת רוח, היא נתנה רוח. והיו כמה פעמים כאלה. זאת תמונה שאתם פחות מכירים. אולי אתם מכירים את החלק הימני העליון שלה. זה הדלקת נרות בכיכר פלסטין. כיכר פלסטין זה ליבת העיר עזה. והמח"ט החליט שחטיבה 401 תדליק נרות בעיר עזה, נר ראשון, בחור לא דתי. אבל לא יודעים דבר אחד, שהרוח בפנים של כל הלוחמים בצק"ח 401 היא צריכה לצאת החוצה למדינת ישראל. כי מה שקורה פה לא יכול להישאר. והרבה פעמים הקדשנו ימים שלמים לתקשורת. כי אם אתה רוצה גב להילחם ולעשות את המשימות שלך, ואתה רוצה להיות שותף, לא להיות מנותק מעם ישראל, אתה שליח ציבור, אתה צריך להישלח מטעם הציבור. אם אתה רוצה להיות מחובר לעם ישראל, זה מרכיב חיוני מאוד. אני אומר את זה, כי כמוכם לא תומך נלהב תמיד של תקשורת, אבל זה כלי, זה אחד הכלים שדרכו אפשר, כדאי וצריך הרבה פעמים להעביר את הרוח החוצה, באיזו דיפוזיה כזאת. זה לא שהרוח לא נכנסת פנימה, ודאי שהיא נכנסת פנימה, אבל גם הרוח שבפנים צריכה לצאת החוצה למי שנמצא בעם ישראל. ופה אתם רואים את המח"ט, קצת מתפרק על כתפי אחד הלוחמים, אחרי שהוא מדליק נרות, וכולם מכירים את הסרטון שעבר בהרבה מקומות, אבל זה נקודות רגש מאוד מאוד גדולות. ולהפיץ החוצה תמונות כאלה שאנחנו מנצלים, ושאיפה שצה"ל נמצא הוא משאיר אחריו הרס טוטלי בשכונות או במוצבים. זו דוגמה של אחד המוצבים באזור דאלית שטופה שבכלל נמצא מול כפר עזה, ומחריבים אותם ולא קיים שום דבר מהם. וגם כשאנחנו נכנסים לרפיח, אז הכלי הכי פחות ממוגן, נושא את שני הדגלים הכי גדולים
ששלום אייזנר, שהוא שר הרוח של חטיבה 401, שהוא תמיד דואג לדברים האלה, יכל למצוא, אז הוא יוביל את החטיבה, ויצלמו אותו, ויוציאו את זה החוצה, כי זה רוח שמניעה אותנו, וכדאי שאנחנו גם נשתף את עם ישראל במה שקורה. וגם אם המח"ט נמצא בבית חולים שיפה, וזה פורים, אז דואגים לקרוא קריאת מגילה, וגם אם זה קורה באופן מבצעי וכולם מאבטחים תוך כדי, זו תמונה שתצא החוצה, כמובן ביום הזיכרון, בתוך מעבר רפיח, בטקס שהחטיבה עושה. החידוש הבא שהיינו צריכים להביא במלחמה הזאת, זה ההתמודדות עם אויב, שאני ידעתי שיש תת קרקע בעזה. ידעתי. לא ידעתי שיש כזאת חמות. אני אומר לכם, לא בגוזמה. שאם לוקחים את כל מערכת התת קרקע שנמצאת מתחת קו אפס בעזה ומעלים אותה על פני הקרקע, אתם מקבלים את עמק הסיליקון כפול 8. הגורדי שחקים שאתם תוכלו לבנות שם, זה לא יתואר. יש חיבוריות מטורפת, זה יכול להיות בבית לאיה ולמצוא את עצמך אם אתה מאושר לכל המעברים, למצוא את עצמך ברפיח ביום. אתה יכול להגיע לתוואים שאין תוואי אחד. אתה הולך בתוואי תת קרקע, מעליך יש תוואי ומתחתיך יש, לא תמיד תדע את זה. אבל זה רמת המורכבות של המערכת. וזה פי, אני לא יכול לתאר לכם, פי כמה יותר קשה מלהילחם בעל קרקע שיש לך 360 ואתה יודע ושולט ורואה הכל ויכול לעשות את זה. פה אתה נמצא בתוואי של 2 מטר, לוחם אחד בחזית ועכשיו אתה צריך להתמודד. ויש שיטות, למדנו אותם, כשאנחנו הגענו לרפיח בסוף המלחמה, ב3.5 חודשים האחרונים, זה היה state of the art מבחינת היכולת שלנו, המסוגלות שלנו, להתמודד מול אויב ולהכניע אותו במערכת הכי חזקה שלנו. כי למדנו את הדבר הזה, זה היה החידוש שהיינו צריכים לחדש. ואתה יושב ומנתח היטב את המערכת, יש מודיעין לא רע, רק צריך לדעת מה עושים את זה, ומביא כלים שהם הכי פגיעים שיש כדי להתמודד עם זה, ומגיע לעומקים מטורפים עד שאתה מוצא את הדבר הזה, ומשתדל לספר את הסיפור. זה יום כתבים, אתם מכירים את הכתבה הזאת, הכנסנו אותם לאחת המערכות המורכבות שהתמודדנו איתם, זה ה-8200 בשכונת אל-הווה, מרכז עזה. שם הגענו לכל מערכת השרתים הכי איכותית של החמאס, הוצצנו אותה מתחת למשרדי האונר"א, וזה היה אחד. זה עוד דוגמה של פיצוץ. אני למדתי שזה מוזיקה של דיסני. לא, זה לא זה, סליחה. זה מערכת שנקראת המוצב המזרחי בשייח' רדואן. מה שאתם רואים בתמונה זה אמיתי. וזה פרודיה, אבל התמונה האמיתית, שמישהו ראה את הפיצוץ הזה, אז הוא אמר, טוב, עשיתי את המוזיקה שאני מכיר, שאני דומה לזה. לא ידעתי, אבל התחבר. וזה מערכת תת קרקע שנעשה רכובה הרבה מאוד רכיבי חשמל, זה מה שאתם רואים מהדבר הזה. המערכת הזאת היא מערכת השמדת נכס תת קרקע, זה בתוך רימל, זה כיכר פלסטין, זה ליבת עזה, וזו מערכת ששימשה רק את בכירי חמאס. שם קוד דף, הנייה, סינואר וכדומה, זה דבר שהשתרע על אזור שטח מאוד מאוד גדול. אתם רואים את זה עכשיו ממעוף הרחפן, כמה פיצוצים. בכל הטווח הזה שאתם רואים, מערכת אחת שלא כולם מורשים להיכנס אליה. מורשים להיכנס אליה רק בכירים. לא ידענו
הגן המודיעיני, כשקיבלנו את המשימה הזאת, גם שזומר, אני אספר את זה פה. אמרתי לכם שהמח"ט רצה להדליק נר בכיכר פלסטינית בנר ראשון של חנוכה. אז לא עשה, הביא את החטיבה, בכלל אגב, כמו שהוא הוביל קדימה את האוגדה, גם אחד המג"דים, בני יום לפני, הוא הולך להציג תוכניות למאוג, לאלוף, אין איזה כיכר פלסטין, ככה אנחנו מגיעים, הוא שומע בקשר, הוא מאזין על קשר של גדוד 46, הוא שומע את מ"פ ארגנטינה, הוא אומר למג"ד, אנחנו 200 מטר כבר מהכיכר, בואו נעשה טובה לחטיבה ונגיע לשם. אמר, יאללה, קדימה, תגיע לשם. והם כובשים את זה, ובינתיים בני כבר על המערכות, מראה למאוג איך הם כובשים על המערכת, רואים את האייקונים של הכוחות. בואו נעבור אליה לעזרים קשיחים, בואו נעזוב את המערכת, בואו נראה איך זה קורה. אבל כשהגענו לשם, פתאום מישהו מהמודיעין, אבל רגע, זה מקום שיש פה תת קרקע מטורף של מתחילים, ואז קיבלנו את המשימה. והתלבשנו על זה, זה הייתה אחת משימות התת קרקע המקורות הראשונות שלנו, הייתה לנו הצלחה טובה, היום היינו עושים הרבה יותר, אבל זה חלק מהעניין. זה התת קרקע, רעים לבחירים בלבד, כמות הכסף, התכנון, זה לא ההבלים, לא ההבלים בנו את זה. אמנם נהוג לומר שמעבר לגדר זה ערבים לא יפנים, אבל לא ההבלים בנו את הדבר. זה עולם של תכנון, של כמויות כסף בלתי נדלות, והמון תנאים שצריכים לאפשר את זה, ובאמת יש שם כמות בלתי נדלת של תת קרקע. ידעתי שיש תת קרקע. כן תכננו שיום אחד להיכנס. הם תכננו שלהיכנס, שאלה טובה. כל איפה שהם חשבו שניכנס יש תת קרקע במתווה הגנתי. זה על העיר רפיח, זה קצת בח'אן יונס, זה בחלק הצפוני בג'באליה. בתוך שט, בליבת העיר, בתוך רימה, בתוך תל אל-אווה יש תת קרקע. למסתור לבחירים מפני תקיפות חיל האוויר בכל הסבבים עד לא כזה שיודע להתמודד עם תמרון של חטיבת טנקים על הראש. נכון להיום. אל תדאג, גם הם בתהליך למידה והפקת לקחים. אלא אם כן נקטע אותו עד הסוף, אבל הם עושים. כמו שבנו ממנו נראו רציני מאוד, והציעו למצוא במלא מקומות, זה לא רק להימנע מהתקפה. נכון. זה גם יוצא במקומות שאתה קשה מאוד לדמיין. זה בית שאף פה רחפן, שבתוך הבית הוא רואה פיר, בסדר? בחדר ילדים, והפיר הזה מוביל לאן שהוא מוביל, ואין לך מושג אם לא תיכנס. ואם תיכנס, הוא יהיה ממולכד, ולכן צריך לעשות זה נקודה אחרונה, אנחנו לא תמיד, יש הרבה מאוד מבצעי שון, שבועים ונהדרים שעושים, אבל עושים את כל הפעולות. את כל הפעולות שאפשר לעלות על הדעת, גם אם זה אומר להיכנס לבית קברות, ולחפור ולהוציא גופה, לא סתם, כאלה להיות, ולשלוח אותם לשורה, למחנה של הרבנות הצבאית, ופענחת אותם, ומחזירה את התשובות. זה פעולות נוראיות, גם למי שבפנים וגם למי שבחוץ, אבל יש הרבה מאוד מאמץ לעשות את זה. ככה נראית מלחמה ארוכה בעזה, יש כאן הרבה מאוד. אנחנו היום בסיטואציה שאנחנו מטיילים ברצועת עזה. רמת השליטה המבצעית שבה אנחנו נמצאים היא גבוהה מאוד. 20 דקות מכל נקודת קצה עם רקמים לפלח את עזה קוסט לקוסט. אנחנו יודעים לטייל ברצועת עזה. אני אומר את זה כי זה מצב מבצעי שאנחנו מאוד משתדלים לנצל. יש הרבה צחוקים במלחמה, אחרת אי אפשר להעביר מלחמה כזאת. וכל כך הרבה זמן, יש הרבה מאוד רגעי עצב ומשבר, אבל אנשים שהם צעירים ברוחם משתדלים ממש לתת
האווירה של חיוניות וחיוביות תוך כדי, וכל מתי שאפשר, אנחנו מסתלבטים בקשר בהרבה מאוד זמנים, לא שתף אותה. יש קלפים אחרונים. אחד זה מה למדתי ומה אני אציע גם לכם. אני חייב לומר לכם שבכל מקום שראית מפקדים שהם צנועים, שם חיבורי הפעולה הם הכי גדולים. עם חטיבה 401 התחברו שלדג, שייטת, שב"כ, ימ"מ, חלק מהמבצעים. היו שם הרבה מאוד מוקדי כוח ואנשים מכפילי כוח, אבל סיבה אחת. מפקד חטיבה, קוראים לו בני, איש צנוע, מעניין אותו המשימה, לא מעניין אותו הרזומה או האגו שלו, ומי שבא ברוך הבא. וכשיש סיטואציה כזאת זה מכפיל כוח. אני אומר את זה כי תמיד כשאני אומר ללוחמים, הדבר הכי חשוב במלחמה זה הענווה, הם לא מבינים מה. לא הכי חשוב זה אמיץ, הכי חשוב זה התקפי, הכי חשוב זה אגרסיבי, זה נכון. אל תראה ענווה. זה מכפיל כוח פשוט, אתה מוצא את עצמך עם פי 2 יותר אנשים ופי 2 יותר. זה אני למדתי. 2, אם אתה רוצה להשפיע, תהיה במקום הזה. אני לא ידעתי איך ייראה השביעי 8 לאוקטובר שלי. לא ידעתי. ידעתי שפה בבורקין אין לי מה לעשות. ונסעתי לכיוון לא נכון בכלל בהתחלה. נסעתי למחנה אישה. אבל כשאתה מגיע לנקודות רלוונטיות, אתה מצליח משהו. זה נכון פיזית, בוודאי. אבל אני למדתי וראיתי משהו, שזה נכון גם איפה אתה מונח. איפה הראש שלך מונח. כשאתה רואה יחידות, כשאתה רואה מפקדים, כשאתה רואה אנשים שהם מונחים במקום של לנצח, של להכריע, של ליזום כל הזמן, אתה רק מחפש לעבוד. וכשאתה רואה אנשים, ואין מה לעשות, כולנו בני אדם, כשאתה רואה אנשים שהם מוגבלים ברצון שלהם ליזום, אז הם לא מונחים במקום הנכון. ואם אתה רוצה להשפיע, תהיה מונח במקום הנכון. אני למדתי את זה לשגרה, לא רק לנקודות לחץ. אני צריך לעבוד על עצמי, לשאול את עצמי את השאלות הקשות, תמיד התשובות צצות, או הביטוי של התשובות צץ ברגעי לחץ ומשבר, כדי שאני יניח את עצמי במקום הנכון. נקודה הבאה זה חשיבות הרוח. אני אגיד לכם משהו. 10 חודשים בעזה, שאני יושב באוטו שבוע ואני שומע את תחזית מזג האוויר, וגם השדרנים של גלי צה"ל, הם עפים על עצמם. לחיילינו שבדרום, הוא יושב בתחנת גלי צה"ל, הוא אומר, לחיילינו שבדרום, סוף השבוע יהיה חם בצפון והביל ברפיח. לחיילינו נראה איזה באסה, שיהיה הביל, להביל ברפיח, זה בגדול לשבת ככה בתוך הקרמי באיזה בית, גם ככה מסריח של עזק, זה סיוט מתמשך. למה אני מתאר לכם את הסיטואציה הזאת? אם אתם חושבים שהתנאים הפיזיים האלה לא משפיעים על הרצון של האנשים לעשות פעולה למשך זמן ארוך, זה הפיזי משפיע על הרוח חבל. וכשזה קשה, אם הרוח שלה יותר גדולה מהסיבולת הפיזית שלך, או משאר, נתתי רק קושי אחד פיזי, יש עוד קשיים מנטליים וכו' וכו', אבל אם הרוח שלך היא מספיק גדולה, היא תכיל את זה. וגם זה לא נבנה רק במלחמה, זה מי שטרח בערב שבת. אני לומד שאני צריך לגדל את הרוח שלי כמה שנים. והדבר האחרון שלמדתי ששינויים מתרחשים מלמטה. נתתי לכם כמה דוגמאות, כמו חטיבה 401 שהולכת קדימה, ולהתחיל להתעסק עם דברים שהם מחוץ לתחום שלנו, אבל כשאנחנו נמצאים שם בעיות. אנחנו רגילים לחשוב שטוב, ההנהגה תפתור את זה, המנהיג, לא משנה איזה, כן? אני ממש למדתי שדברים הם צריכים להתרחש מלמטה. מה אני ממליץ לנו לקחת קדימה? באופן קצת אולי במדרגה אחת יותר מאישית, מדרגה לאומית. זה השקף האחרון. אחד, כדאי שנקשיב לכוונות.
כל סעיף שכתוב בשקף הזה, אני מבקש מכם לקרוא אותו באופן כפול. גם לאויב וגם לנו. לאויב חשבנו שאין לו יכולות להכריע אותנו, לחדור אלינו, אבל כוונות בוודאי, והתעלמנו מהכוונות. זה תמונת מראה גם אלינו. מה הכוונות שלנו? מה אנחנו מכוונים? את היכולות אפשר לבנות, להתאים אותם בהמשך. מה הכוונות שלנו? מה אנחנו מתכוונים? אנחנו רוצים להיות חברה שמחפשת שקט, שלווה, מלבד, או דברים אחרים. אני לא עונה תשובות, אני שואל שאלה. הדבר השני, שאלתי את עצמי, והרבה שאלו את זה, מה? לא ידענו שיהיה השביעי לאוקטובר, איך זה קרה לנו? וזה מה שאני עונה לעצמי. אגב, כאיש פרטי ולא כאיש צבא. זה מה שאני חושב באופן אישי. אבל, סליחה, אני מרשה לעצמי להגיד את זה, ושראיתי בעיניים, הייתי בצד של האויב מקרוב הרבה זמן. כשאתה יודע שמעבר לגדר יש חברה של מפלצות, שעושה מעשים נוראים, שבונה את מיטב כספה, תת קרקע שלם, שכל התכלית שלו זה להיהרס, לאבד ולשמור על בחירי ההנהגה בלבד. והיא אומרת שהיא תשמיד את מדינת ישראל בעזה, בצפון בחיזבאללה ובעוד מקומות נוספים אחרים מסביבנו ובדומנו, ואתה מתעלם מזה. זה כי אתה מחפש את השקט הזמני. טוב, ירוק, קצת טילים על שדרות, נגיד, או אפילו מדי פעם אף לאשדוד, אשקלון. אבל מעניין אותי התקופת שקט שאחרי זה. אני אומר את זה על עצמי, אני לא מעיר לאף אחד, אני אומר על עצמי, אני הייתי כזה. אני הייתי מרכיב בחברה שמחפשת שקט. וזה בעיניי הלקח שלי, אני הכי גדול שאני ארצה להגיע אליו. לא לחפש שקט ולהקשיב טוב טוב מה קורה בעבר לגדר. המילה פה היא לא נכונה, לא הייתי כותב מנהיגים, אני משנה את זה למפקדים, לזה באמת אני מתכוון. אני הרבה פעמים מדדתי אנשים בצבא רק על פי יכולות הניהול שלהם. הוא מנהל טוב, הוא יודע להחזיק יחידה, הוא עושה דברים בו זמנית, זה מעולה, זה מצוין, זה נקודה חשובה לנהל טוב. אני למדתי, אחד הלקחים שלי, שאני צריך להעריך אנשים קודם כל על פי רמת היוזמה שלהם, של החקירה שלהם למגע, אין מה לעשות, כולם בני אדם, זה כמו שיש הבדל ביכולות ניהול, יש הבדל גם איפה הלב שלך נמצא ואיפה הרוח שלך נמצא. זה חשוב להיות מנהל טוב בצבא, אבל מה שאני אומר במשפט הבא זה איך האויב תופס אותנו. אני לא אומר את זה כי אני ממציא, אני אומר כי קראתי וראיתי, גם פורסם מודיעיני, שחור על גבי לבן. החברה הישראלית היא מפונקת, המערביות פושה בהם, הם אנשים קצרי רוח לתהליכים עמוקים, והם לא מגיעים אובדן של פרטים. ככה הם תופסים אותנו. את מדינת ישראל, הם לא יחזיקו מעמד, לכן הסיפור שסיפרתי על הנמר הראשון שנפגעו בו 11 אנשים, הוא באמת היה נקודת מבחן, בשבילנו. זה נורא ואיום לאבד 11 לוחמים. זה נורא, אני אומר לכם, איך המג"דים אומרים לי תמיד, שמע, כל חייל שאני מאבד זה בוקס בבטן. ככה מג"דים, זה בוקס בבטן. הוא יום שלם, הולך, לא כפרפרזה, אני רואה אותם, הם הולכים ככה, יום שלם. כאילו מישהו דפק לו בוקס הכי חזק בתוך הבטן, ואין לו אוויר. אין לו אוויר, הוא מפקד שאיבד חייל. אבל יש, אם הוא מסתכל אחורה, יש לגנה שלו. נכון, פרט אחד נהרג, פרט שהוא עולם ומלואו, פרט אחד נהרג. אבל יש מדינה שלמה שהצליחה אותו עכשיו הכי חזק, אז הוא מנפח קצת את החזה שלו, נושם אוויר יותר עמוק ונותן פקודה קדימה. זה מה שצריך. ויש פה סוגריים. למה זה חשוב? אולי זה חשוב, אולי זה נכון.
אולי זה חשוב כי כדאי שנשנה את זה, אולי זה חשוב שנראה רק שנבין מה הם חושבים עליו. אפשר לנצח, חובה לנצח, צריכים להיות סבלניים, מבחינתי, וזה הסיבה שאני כאן היום, אני חושב ששווה וכדאי, צריך לדבר. אני חושב שאני יודע, אז לא יכול לשתף אותך. אבל אני חושב שאני יודע. הרוח שאתה מדבר עליה לא מרגיש שהיא נמצאת מעליך אני חושב שזו שאלה טובה, ואני כופר במה שאתה אומר. הוא שאל שהרוח שעליה דיברתי, מרגישים שהיא נעצרת בדרג שלי, במח"טים, במאוגים, ולא במנהיגים שלמעלה הן הצבאיים, ואני חושב שזו טעות. אני חושב... אחרי שאנחנו מרגישים את זה, זו כבר סיטואציה לא טובה. אולי זה שאתה חושב. אולי גם אתה מרגיש את זה, סליחה, אני לא יכול להיכנס עליו, אתה צודק. אני חושב שאין הבדל בין מי שיושב פה ומי שיושב למעלה. מי שיושב למעלה גם פעם ישב פה, והוא שליח של הציבור. הוא בא מאנשי ציבור טובים. אני חושב ככה. אני חושב שנוח לנו להגיד הבעיה שם. אני מדבר על הרוח. הרוח שאותו מנכ"ל אמור לשדר לנו לפחות סיפור, אני אומר את זה. אני איש צבא מכהן, אני לא אגיד מילה על דרג מנכ"ל, אבל אני אומר באופן כללי שאני חושב שאם למישהו, לא, אם למישהו קל לצייר מצב שהבעיה היא למעלה ולא גם אצלנו, אז אני חושב שאמרתי את זה באחד הסעיפים, שהשינויים מתחילים מלמטה. אני חושב שאם יש בעיית רוח למעלה, אז זה בעיה של כולנו גם למטה. כמובן, שלמנהיגים יש אילוצים, שאני לא יודע לשחוט. מה עושים כדי לשמור על הרוח שלנו? אז המילואים מסוימים חוזרים, הסגולים הם כמה חודשים שלו, רואה את האיכות שלו. אני חושב, אני עושה מה שאני יכול, אחד הדברים שאני עושה זה, כי אני חושב שהרוח זה גם אתם. כי לכל אחד יש כאן מעגלים אחרים של אנשים, אפשר להדליק את האורות, לכל אחד יש מעגלים של אנשים שהוא קצת לדבר, ואני חושב שהדיבורים שלנו הם כל כך חשובים, אנחנו אדם מדבר, וכדאי שנדבר דיבורים טובים ולחזק את הסביבה. יש כל כך הרבה מעגלי שיח, או מספיק, לא כל כך הרבה, מספיק מעגלי שיח אחרים שמרגישים, וזה שזה קשה זה לא, אבל זה שזה משימה לא שלה, של כל מי שיושב כאן בעולם סביבך, לחזק את הרוח, זה נראה לי כאן דברים חשובים שלי. לגבי בארי, אתה מבין או יודע למה נסעו שם, למה לא נכנסו או שאתה מבין? הכרת את הכוחות של בחוץ, שלא נכנסו, מבין מה היה שם? לא, לי היה קל, הייתי על טנק, יחסית ממוזל, והגשתי ביטחון להיכנס. לא יודע לשפוט, גם אני לא יודע מי היה בחוץ ולא נכנס. אני לא יודע... לא ידעת. לא, לא ידעתי מי נמצא באזור בכלל, איפה, כמה. כלום. הקבנו תמונת מצב בסיסי